הסרטון עוד לא נגמר, תראה פה. וואו, שמאלילה. תמשיך. לא, גם אתה הכל. יאללה, תרקוד על ריקוד אחר. יאללה, אני פה מייצג את האומן. רואים אותך ביוטיוב, תרקוד. אתה עומד להופיע ביוטיוב, אז תרקוד ילד. תרקוד. מה הוא עושה? אתה מבין שזה יוטיוב? אחי? תפסיק את הסרטון. לא, הוא עוד לא נגמר. יאללה, תעשה ריקוד חדש. יאללה, אני שם את זה. תשים את זה. מרכז בונוס, זה טוב. שיר חדש. הוא חולה על בוב פוגל. זה למה הבטחתי לו את זה. נכון, הבאת את האופס בשקית? השתגעת. על החלום הממתי עכשיו תסתכלו לעולם שנזכר תתקדמו לציר הפסקה כי אני לא נרגע וזה טוב קאט.